נבהלת? למה היא נבהלה? כי היא לא רוצה לאבד את הנפרדות. זאת אומרת, מה, אני לא יכולה יותר ליהנות ממתוק? אז תמשיכי ליהנות ממתוק. אני אומר לך, את יכולה ליהנות מהכל. זאת אומרת, מה, אם אני אהנה מהכל, אז אני יותר לא יכולה ליהנות ממתוק. תמשיכי ליהנות ממתוק. אני אומר לאבן, בוא אני אתן לך להיות מלך. אומר, רגע, אבל אם אתה תקדם אותי להיות מלך, אני לא יוכל לקבל ארוחות חינם בכלא, ובשקם. טוב, טוב, קצת חזור, אז עשר, צייר בשקם לקבל בונוסים זה. אני צריך להיות המלך. זה בדיוק מה שכתוב פה. זה בדיוק מה שכתוב פה. אתה רוצה ישות שהיא נפרדת מכל שאר הישות. אתה לא מוכן להגיע לאחדות. אתה אומר, לא, אני חייב שיהיה משהו נפרד קיים.